נועה היא הבת היחידה שלנו. היום? יום ההולדת. התכוונו לחוגוג לה את יום ההולדת. היום בת 26. היום היא בת 26, היום לפני 26 שנה. היא נולדה. במבט הראשון הבנתי שיש לי את הדבר הכי נפלא, הדבר הכי, הכי יפה, הכי מתוק, הכי טוב, שילד שאבא יכול להשיג. ביום שישי בערב, חג, היו הקפות, שמחת תורה. היא רמזה לי משהו, נדמה לי, בדיעבד אני מבין, שהיא שאלת, אבא, נכון שאתה תרשה לנסוע לכל מקום? ואז הסתבר שנועה הייתה שם במסיבה. הגשתי לבדוק עם נועה והבן זוג שלה בחדר, ואז כשראיתי שהם אינם, ניסיתי ליצור קשר, לא נהניתי. משהו כמו חצי שעה אחרי כן קיבלתי טלפון מהשותף שלה, מאמיר. אמרתי לו, כן, מה, אתה יודע משהו? אמר לי, כן, אני יודע שראו אותה על אופנוע עם שני מחבלים, והכיוון הוא לעזה. נראית מפוחדת, מבוהלת, בהלם, נפחדת כזו. קיבלנו שתי סרטונים, אחד שני שיושב באיזה בית שאתה אמר. נכון. אנחנו לא יודעים איפה היא חיה, איפה היא אוכל, איפה היא שותה. איך היא אוכלת, מה היא אוכלת? הילדה שתמיד רקדנו סביבה, תמיד היינו סביבה, כפרה שלי, את רוצה את זה מתוקה, מה את רוצה להוסיף לך את זה? לא, אבא, זה בסדר, אני מסתדרת. נועה הייתה עמוד התווך בבית הזה. בבית הזה הייתה עמוד התווך, עשינו בשבילה הכל, בנינו בשבילה הכל, כי זה מה שהיא רצתה. בבקשה, תשמרו על שלמות הבית שלנו, בכל לשון של בקשה.